לקחת משפחה למקלט. בוא, יאללה, קדימה, חבר'ה. שנייה, חבר'ה, לא רוצה, חבר'ה, לאט. בזהירות. תוביל אותם. עוד משפחה יש? זריז. אני רוצה איפה המפקד שאני רוצה לדעת אם אני יכול לקחת את כל האזרחים לשם על המועדון. הנה, עכשיו יש לך פה קבוצה. הוא אגזיר לך קבוצה פה. יש לך פה עוד קבוצה, תקחו אותה. איפה הילדים? שם, תריף אליהם. כן. יאללה, בוא.